חשש כבד לחייהם של 3 נערים ישראלים, 3 צעירים שנחטפו כנראה בידי מחבלים פלסטינים. חטיבת הנחל הופעלה בסדק מלא לגזרת שומרון כדי לפעול באופן נחרץ ונחוש כנגד החמאס, כנגד פעילי הטרור, ולעשות ככל שאנחנו יכולים כדי לגרום לכך שהבנים הנהדרים יחזרו הביתה בשלום. הערב נמצאו מערבית לחלחול גופותיהם של 3 הנערים, גלעד שייר, נפתלי פרנקל ואייל אפרח. פחות משנתיים אחרי עמוד ענן, ישראל שוב יוצאת למבצע בעזה, צוק איתן שמו. יותר מ100 מתקנים הותקפו, הופצצו גם משגרים ותמנים, רובם כאלה שנועדו לטווחים ארוכים. אנחנו פה בערך שבוע ואנחנו מתאמנים, לאט לאט אנחנו נהיים יותר מוכנים. מחכים לרגע שיהיה את ההפעלה הסופית. אי אפשר להיות אדישים למצב. כולם מוכנים. ראש הממשלה ושר הביטחון הנחו את צה"ל לפתוח הלילה בפעולה קרקעית כדי לפגוע במנהרות טרור החודרות מרצועת עזה לשטח ישראל. אנחנו צריכים להילחם באופן מקצועי, להגביר את הפגיעה באויב ולצמצם את הפגיעה בנו, להגביר את ביטחון כוחותינו. תחנות יוסטון, כאן קודקוד, אנו יוצאים להתקפה. אנו הולכים להילחם בחמאס ולהכריעו במרחבים ולהשמיד את המנהרות. אני בטוח בכם, בהצלחה לכולכם, לכולנו. התקפה סוף. יוסטון תקף. בשתי היממות האחרונות החטיבה פועלת בעומקה של רצועת עזה לחיסול תשתיות הטרור של החמאס ולפגיעה בארגון ובאנשיו. חסות בית ספר, אנחנו מצאנו פה 3 קני שיגור של טילי גראד שמגיעים לטווח בינוני. אנחנו רואים פה טילים שמוכנים לשיגור, אפשר לראות שחלקם כבר נורו לעורף מדינת ישראל, השאר מוכנים לשימוש. זה פיצוץ של השמדה של מנהרת תופת, זו המנהרה הראשונה שהשמדנו ונמשיך בדרך הזו עד שנשיב את הביטחון לתושבי הדרום, גם מעל הקרקע וגם מתחת לקרקע. כאן סיפור, אתם דיווחתם על זיהוי בשכונה החדשה מדרום לבית הפתוח לו? או התקבל חיובי? יצאנו פה אמל"ח רב, חיבור מסוים לחם תת-קרקעי. כל ניסיונות ההתקפה שלהם לשטחנו נכשלו, גם אם זה כאב לנו. וגם הלחימה שלכם בתוך לחימה מצוינת. צריכים להמשיך את הסיפור הזה, וזה לנטרל את סוגיית המינור ההתקפה. הם לא כאלה לוחמים גדולים. כל מקום שאנחנו מתקדמים אליו, הם בורחים אחורה. אנחנו רואים אותם, משליכים את הנשקים, משליכים את ה-RPG, את המטענים, פשוט נשים על נפשם. אולי חכמים באישון לילה לבית בקיבוץ. הבוקר התקלנו במה שאנחנו רואים פה, ניתן חבלה שנקרא קלימגו. כמו שרואים, החמאס מנצל את הבתים של אוכלוסייה אזרחית וממקם בהם מטענים. יוסטון תקבל כרגע אין א'. יוסטון תקף.